שM זה ההיתר יכול להיות כל מספר. עכשיו, כמובן שבמערכת פיזיקלית בסופו של דבר באה עם הערכים של J1, M1 וכו' וכו', האפשריים בעצם זה נקבע על פי תנאי ההתחלה שלי של הבעיה. אני בוחר להתחיל את המערכת באיזשהו מצב, יש לי המילטוניאן, יש דינמיקה. אנחנו לא מתעניינים כרגע בשאלה הזאת מהו המילטוניאן של המערכת, אנחנו רק רוצים לדעת מה התנא הזוויתי הכללי של המערכת, התנא הזוויתי הכללי של המערכת אנחנו מסמנים באותיות גדולות J ו-M. אז זה מערכת שמורכבת כאן משני החלקיקים האלה. ואחת השאלות שאנחנו התעניינו בהן, בהינתן J1 ו-J2, מספרים כלשהם, מהם ערכי J הכללי האפשריים של המערכת? אז ככה אנחנו נדע, לדוגמה, אם יש לי חלקיק עם ספין חצי וספין חצי, שני חלקיקים עם ספין חצי, האם אני יכול לקבל תנא זוויתי כללי של המערכת שזה 800? אז חצי ועוד חצי לא ייתכן אפילו במכניקה קוונטית שזה יהיה 800, אבל חצי ועוד חצי, אנחנו הראינו בשיעור הקודם, יכול לתת לי או שהספין, התנא הזוויתי הכללי של המערכת J גדול, הוא או 1 או 0, כשאני מחבר חצי וחצי. ואותו דבר עם ה-M, ה-M, וזה פחות מפתיע, אם יש לי ספין חצי וספין חצי, אז חצי ועוד חצי זה או 1, או שהם מחוברים בשני כיוונים, ה-M גם יכול להיות 1 או 0. אז יש כל מיני כללים, מהם ה-J'ים האפשריים הגדולים ומהם ה-M האפשריים, והמטרה האולטימטיבית במשחק הזה, זה משחק ששיחקו אותם מתמטיקאים לפני שהמציאו את מכניקה הקוונטית, זה למצוא איזשהו ביטוי אנליטי למקדמים האלה, שהמקדמים האלה, C'ים האלה, קוראים מקדמי קלבש-גורדן. אנחנו מצאנו אותם בעצם לבעיה מאוד ספציפית של חיבור של חצי וחצי. ולהזכיר לכם שבאופן מתמטי, כדי למצוא את הביטוי הזה של J'ים כל המערכת כפונקציה, כקומבינציה ליניארית של כל המצבים האפשריים של שני החלקיקים, כלומר, הסכימה פה מבוצעת על M1 ועל M2, J1 ו-J2 הקטנים קבועים, אז כאן אני מסכם על כל המצבים האפשריים המיקרוסקופיים שייתנו לי ביחד את ה-M הגדול. ואז נוצרים איזה שהם מספרים שקשה לחשב אותם באופן כללי, שאני יכול לבטא את המצב של כל המערכת כביטוי שתלוי במצב המיקרוסקופי שאתם רוצים של שני החלקיקים בנפרד. למצוא את המקדמים האלה אנחנו ראינו בשיעור הקודם עבור הדוגמה של חצי ועוד חצי, שמה אנחנו צריכים לעשות באופן מתמטי, זה בעצם ללחסן מטריצה שהיא 4×4. את זה הראינו בשיעור הקודם. אנחנו מבינים שעבור J1 ו-J2 כלליים, נגיד 800 ו-900, אז יהיה לנו לחסון של מטריצה מאוד מאוד גדולה, אז זה יהיה משימה מאוד מאוד קשה. אז אנחנו צריכים למצוא שיטה איך אנחנו יכולים למצוא את המקדמים האלה באופן עקרוני. אנחנו לא רוצים ישר לגשת וללחסן מטריצות, למרות שזה באופן עקרוני זה אפשרי. אפילו המטריצות הן כמובן גדולות, אבל כמו שראינו בשיעור הקודם, כשהסתכלנו על מטריצה של חצי ועוד חצי, היה מטריצה של 4×4, אבל אם אתם זוכרים, המבנה שלה לא היה כל כך מסובך, היה בפנים בלוק אמצעי שהיה 2×2, שרק אותו היינו בסופו של דבר צריכים ללחסן. אז אנחנו מבינים שיש פה איזה שהן סימטריות שכרגע נסתרות מעינינו, ככה שאפילו שאני בעצם מלחסן פה מטריצות מאוד מאוד גדולות, בתוך המטריצות הגדולות האלה באיזשהו מובן יש הרבה אפסים, ככה שיש אפשרות ללחסן ואנחנו איכשהו מסוגלים בסופו של דבר כן למצוא את המקדמים האלה, או קלבש-גורדן הצליחו למצוא את המקדמים האלה בצורה די כללית, ויש ספרים וחוברות שנותנים בדיוק את המספרים האלה, ככה שאם אתם רוצים לחבר עבור איזשהו מערכת עם ספין א', J1 נגיד 800 ו-J2 שווה 700, אולי זה אין בספרות כי אין דוגמאות פיזיקליות כאלה, אבל דברים יותר ריאליים, כמובן תמצאו את זה בטבלאות, אני אחלק לכם אחר כך את הטבלאות, זה טבלאות מהסוג הזה, שנותנים לכם את כל המקדמים, יהיה לכם את זה גם בתרגילים, לחבר דברים כמו, לא יודע, 3 ו-1, שזה כבר מתחיל להיות לא טריוויאלי, אתם תחברו את זה ואפשר להשתמש בטבלאות, אבל אנחנו יותר מתעניינים בשאלה,
איך אנחנו באופן עקרוני מצליחים למצוא את המקדמים האלה, וזה יהיה הנושא של, של השיעור. אז להמשיך בתזכורת, בואו נזכר בדוגמה מה שאמרנו בשיעור הקודם. לדוגמה, בואו נקבע את J1, לדוגמה, אני סתם זורק 5 חצאים, J2 שווה לחצי. אז בשיעור הקודם כבר אמרנו מספר דברים, מהם המצבים האפשריים של כל המערכת. אז קודם כל, מהם המצבי M האפשריים, M גדול. אז המצבי M גדול, אז פה אנחנו יכולים לחבר, אנחנו בעצם מחברים 5 חצאים פלוס חצי. זה יכול לתת לנו מצבי J, רק 2. 1 זה 5 חצאים פלוס חצי, פלוס במובן הרגיל, אז זה ייתן לי 3, וחמישה חצאים פחות חצי, זה ייתן לי 2. עכשיו פה יהיה לי מצבי M אפשריים, יהיה לי מ-3 עד ל-3, ופה מצבי M אפשריים, מ-2 עד ל-2. ברגע שאנחנו מקבלים את הכלל הזה, עוד מעט אני אזכיר לכם איך פחות או יותר נימקנו אותו, לא הוכחנו אותו, אבל אני מזכיר, זה היה... הדבר הזה הוא בשיעור שעבר ניתן משהו כללי יותר, משהו שהוא לא דרך דוגמה, אלא משהו כללי, כאן אנחנו רק נותנים את הדוגמה רק כדי להזכיר לכם. אנחנו צריכים לזכור ש-JM הכללי מקיים את כל הכללים היפים והטובים של טנס הביתי כללי. למרות ש-J הוא קומבינציה ליניארית של J1, האופרטור J1 פלוס האופרטור J2, האופרטורים כמו J פלוס ו-J מינוס ו-J בריבוע ו-JZ שפועלים על הדבר הזה, נותנים את המספרים הרגילים של תן הזוויתי. את זה אנחנו יודעים, והסיבה לכך היא שאנחנו הוכחנו ש-J, האופרטורים J, J ו-J בריבוע ו-JZ וכו' וכו', מקיימים את יחסי החילוף הרגילים של תן הזוויתי, למרות שהם מורכבים גם מ-J1 ו-J2, שוב האופרטורים. לכן כל הכללים הרגילים מתקיימים, ולכן אם יש לי פה J כללי שהוא של 3 או של 2, אז ברור שגם ה-M הולך בצורה הזאת. מספר המצבים כאן, כמה מצבים יש לי פה? סך הכל מצבים 7, וכאן סך הכל מצבים 5. לכן סך הכל מצבים הכולל, בדוגמה הזאת זה 12. עכשיו זה בעצמו לא מפתיע אותנו. למה? כי במצב הראשוני של המערכת, שאני מגדיר את זה באמצעות 5 חצאים, כמה מצבים יש לי כאן? אז בואו נכתוב פה מספר מצבים. יש לי 5 חצאים, 3 חצאים, חצי. כמה מצבים בסך הכל? 6 מצבים. וכאן J1 שווה לחצי, זה 2 מצבים, סך הכל כמה מצבים? 2 כפול 6. למה זה 2 כפול 6? פה חיברתי, כי אתם רואים פה שאני עושה קומבינציות ליניאריות, אני מכפיל פה בכל מיני אפשרויות M1 ו-M2. אז אם פה לדוגמה יש לי, מה שאמרנו קודם, 6 מצבים, ופה יש לי 2 מצבים, אז יש לי בסך הכל 12 מצבים. זה גם ממחיש לכם שהחיבור, באופן אינטואיטיבי, לפחות האינטואיציה שלי, שהחיבור הזה עושה היגיון גדול. הייתם יכולים לשאול את השאלה, 5 חצאים ועוד חצי, למה הוא נותן רק 3 ו-2? למה הוא לא נותן לי גם J כללי 1? אז התשובה היא שאתה מחבר שני טנס הביתי כללי, אז גם באופן קלאסי אתה לא מצפה לקבל משהו כל כך נמוך. אבל כמובן, אין פה אנלוגיה קלאסית. בחיבור של ה-M'ים יש אנלוגיה מאוד ברורה, כי החיבור של M1 ו-M2 נותן לי את ה-M הגדול. אז פה אנחנו רואים שאם אני לוקח רק את שני המצבים האלה ולא את המצב האחר, לדוגמה J שווה 1 ו-J שווה ל-0, שאולי הייתם יכולים לדמיין שזה אפשרי, הייתם מקבל יותר מדי מצבים, ולכן משימור המצבים, סך כל מספר המצבים,
זה לא הוכחה, אבל זה מראה שהפריסה הזאת היא נכונה או הגיונית לפחות. אז עכשיו אנחנו, אחרי ההקדמה הזאת, או התזכורת הזאת, אנחנו רוצים עכשיו לשאול איך אנחנו בונים את המצבים של המערכת הכללית בהינתן J1 ו-J2 ספציפיים. אז מה שאני הולך לעשות עכשיו, זו שיטה כללית, אז תחשבו, אם אתם לא נוח לכם לחשוב על J1 ו-J2 כלליים, אז תחשבו ש-J1 שווה 5 חצאים ו-J2 שווה 3 חצאים, ובואו נראה איך אני יכול באופן עקרוני לבנות את הקומבינציות הליניאריות. זה הנושא שלנו כרגע. למצוא את המקדמי C, זה משמעות אחת, או כמו שהראינו בשיעור הקודם, לנחסן מטריצה מאוד גדולה. באופן עקרוני אני יכול לרשום את לרשום את כל האופרטורים של J בריבוע של המערכת הכללית באמצעות כל מיני ברקטים סביב שני המצבים האלה, זה יהיה מטריצה לדוגמה בדוגמה הזאת 12 על 12, אחרי זה ללחסן, זה ייתן לנו את הוקטורים העצמיים, שזה קומבינציות ליניאריות של המצבים האלה, אלה המצבים העצמיים וכולי. אז אנחנו לא יכולים, לא רוצים לעשות את זה בגישה ברוט פורס. אז מה עושים כשזה צריך קצת אינטליגנציה, כשזה קורה קרב גדולה, גם היו מאוד אינטליגנטים כנראה. אז קודם כל אנחנו נרשום מה אנחנו יודעים, זה ישמש אותנו אחר כך, מה אנחנו יודעים על התלע הזוויתי, זה אנחנו יודעים בסמסטר א', ש-J בריבוע, J מקום הזה, אופרטור התלע הזוויתי, שפועל על המספר קוונטי JM, ונותן H בר בריבוע J, J פלוס 1, JM, כלומר הוא לא משנה כמובן את הערך של התלע הזוויתי, ואני הולך להשתמש את זה גם שאם יהיה פה J1 שפועל על J1N1, אז אנחנו כמובן נשתמש הרבה בכלל הזה, שזה, שוב, זה נובע מיחסי החילוף, אז זה לא חדש. עוד דבר אני יודע מה זה JZ שפועל על JM, זה שווה HMJM, ואני אשתמש בעוד כלי שזה, שוב, זה J שפועל למינוס, פה אני אף פעם לא משאיר מספיק מקום, זה J, J פלוס 1, מינוס M, M, M מינוס 1, J, M מינוס 1. אז בואו נבדוק אם זה נכון, לדוגמה אם M שווה מינוס J, אז יש לי פה פלוס, עוד מינוס זה יתפס, כן. אז יש לי פה את האופרטורים הרגילים של J בריבוע ו-JZ, ואני מוסיף פה עוד אופרטור שאתם מכירים, שזה אופרטור ההורדה, J מינוס שפועל על JM, הוא כמובן לא משנה את J, אבל הוא מוריד את M ל-M מינוס 1, ונותן לי פה מקדם, שהמקדם הזה יהיה חשוב בקביעת מקדמים של כלי שורדה. אז זה המתמטיקה שאני אסתמך עליה, זה רק זה. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה להתחיל. ואז אני חושב, ושוב, אני מגדיר את הבעיה, בהינתן J1 ו-J2, מצא את JM כקומבינציה ליניארית, של J1M1, J2M2. אז בעוד שאני קובע את J1 ו-J2 ו-M1 ו-M2 יכולים לרוץ על כל האפשרויות שעדיין קבילות תחת העילות שזה J2 וזה J1, שני אלה, אני יודע את הערכים האפשריים שלהם, זה היה עכשיו על הלוח, אבל אני לא יודע איך אני מבטא את זה באמצעות זה. אז למי יש רעיון איך להתחיל?
נגיד יש לכם בעיה מאוד מאוד מסובכת, אנחנו לא יכולים למצוא את כל המצבים, אז לא, אין טעם לנסות בשלב הראשון לפתור את כל הבעיה. פשוט צריך לנסות לעבוד עם המצב הכי פשוט מבין כל המצבים האלה. כלומר, יש לי פה חופש די גדול, יש לי כל הג'יים האפשריים, כל הימים הגדולים האפשריים. אז בואו נקבע משהו שהוא מצב... מינוס, מינוס זה מסובך, תעשה פלוס. אז בואו נתחיל במצב JM, זה שוב, זה מערכת. אז מה המצב הכי פשוט? זה JJ. אתה יכול כמובן להתחיל מ-J מינוס, מינוס, אבל אני כבר התחלתי עם ה-J מינוס, אז אם אתה בוא מלמטה, אתה צריך לעבוד עם ה-J פלוס, זה יהיה אותו דבר. אז זה שוב, זה מצב מערכת וזה מצב אחד. במקום לנסות לפתור את כל הבעיה, אני רק מנסה למצוא רק את הדבר הזה. עכשיו, הבעיה הזאת היא פשוטה. הבעיה הזאת היא פשוטה כי אני ארשום את הפתרון ואפשר להוכיח, ואולי נוכיח את זה גם, ש-J, J, עבור לו איזה J? עכשיו יש לי גם חופש ב-J, זה לא סתם JJ. לא לכל JJ זה יהיה פשוט, אבל עבור J, כמו שהחבר שלנו הציע, או כמעט הציע, או נעים לי לחשוב שהוא הציע, עבור ה-JJ עם המסוימים האלה. אתה מבטא כאן את הסכים הכללי J ו-M, הסכים הכללי J ו-M, על ידי J ו-J, אבל J ו-J הוא רק איבר אחד אפשרי. אני רוצה לטעון שהמצב הזה, אני יכול בקלות, זה מצב מסוים, כלומר זה ה-J הספציפי שבחרתי וזה ה-M הספציפי שבחרתי שבמקרה שווה ל-J. שהדבר הזה עדיין זה מתאר מערכת, כי פה אין לי את, אתה רואה, שאני אסמן קטים, זה יש שני חלקיקים, חלקיק אחד וחלקיק שתיים. בינתיים סימנתי רק את כל המערכת. אני לא אמרתי עדיין למה זה שווה, זה מה שאנחנו צריכים להגיד עכשיו, אבל זה יהיה פשוט. אוקיי? אז אני טוען שהדבר הזה, אני טוען שהחלק הזה של הבעיה הוא פשוט, שזה שווה ל-J1, J1, J2, J2. אז שוב, הדבר הזה זה חלקיק אחד, והדבר הזה זה חלקיק 2. תזכרו שזה התנע הזוויתי J הכללי המקסימלי שאני יכול לקבל. אז איך אני יכול להוכיח כזה דבר? זה מאוד קל, זה גם אינטואיטיבי. כי מה זה אומר? אם התנע הזוויתי הכללי שלך הוא J1 ו-J2, כל אחד מהחלקיקים, אז ההיטל לכיוון Z הוא הסכום שלהם. למה זה חייב להיות ככה? זה ברור. כי אני אפעיל ככה, J כללי של מערכת על J1 פלוס J2, J1 פלוס J2. זה שווה למה? JZ שפועל על הדבר הזה זה H, J1 פלוס J2. J1 פלוס J2, J1 פלוס J2. לעומת זאת, אם אני זה שהפעלתי את זה על צד שמאל של המשוואה, לעומת זאת JZ, שפועל על J1, J1, עכשיו בצד ימין, J2, J2, זה שווה ל-J1Z, ההיטל של הראשון פלוס ההיטל של השני, זה המשמעות של האופרטור הזה, J1, J1, J2, J2. החבר הזה פועל על זה, החבר הזה פועל על זה, וזה בדיוק אותו דבר שקיבלנו פה, H, J1 פלוס J2, J1, J1, J2, J2.
אותו דבר אני יכול לעשות עבור J בריבוע. כלומר, אני יכול לקחת את J בריבוע ולהפעיל אותו על הדבר הזה, ולהפעיל אותו על הדבר הזה, ואני אראה שזה אותו דבר. ובזה אני הראיתי ששני המצבים האלה הם אותו דבר, וזה גם קל, קל להראות את J בריבוע. אז מה זה J בריבוע? אבל אני אעשה את זה קצת בזריזות, כי זה החלק הקל של הבעיה. אז פה אני שוב, פה אתם רואים יש לי רק קט אחד, אז זה כל המערכת. מערכת. למה זה שווה? ל-H בר בריבוע, J1 פלוס J2 פלוס 1, J1 פלוס J2. זה ה-J, J פלוס 1 המפורסם, J1 פלוס J2, כמובן לא משנה פה שום דבר, כי J בריבוע הוא, המצב הזה הוא מצב עצמי של J בריבוע. זה מצד אחד, עכשיו שאני אפעל, על הצד השני, אז יש לי J בריבוע, אז אנחנו נרשום כבר את J בריבוע, זה J1 בריבוע, פלוס J2 בריבוע, פלוס 2J1X, J2X, פלוס 2J1Y, J2Y, פלוס 2J1Z, J2Z. אז כל הדבר הזה, מה זה? זה האופרטורים עכשיו, בעצם אני צריך פה כובעים, שזה J1 פלוס J2, בריבוע, שזה ההגדרה של J בריבוע הכללי של כל המערכת, הוא מחבר את שניהם. עכשיו זה צריך לפעול ככה על J1, J1, J2, J2, ועכשיו אני צריך לדעת משהו על תן הזוויתי. אז מה אני יודע על תן הזוויתי? אני יודע שהאיברים האלה בדוגמה הזאת לא חשובים. אם אני לא יודע את זה, אז אני אסתבך כהוגן. למה הם לא חשובים? הם לא חשובים כי הם קומבינציות ליניאריות של פלוסים ומינוסים. של J פלוס של X ו-J פלוס של מינוס. ככה שבסופו של דבר יהיה לך רק לעלות אחד ולרדת אחד פעם על הראשון ופעם על השני. ומכיוון שאני נמצא פה במצבים, זה רק בגלל שאני נמצא במצבים הספציפיים האלה של J1, J1 ו-J2, J2, ברגע שיהיה לי פה על אחד מהם, לא משנה אם זה על הראשון או על השני, אופרטור העלה, זה ייתן לי אפס. ולכן האיברים האלה נותנים לי אפס. עכשיו, אתם לא צריכים לזכור את כל הדברים האלה, אז אם אתם לא זוכרים, פשוט בבית תסתכלו שזה באמת אכן, האיברים האלה לא תורמים, שוב, שזה פועל על המצב הזה, אז אני יכול למחוק אותם פה בשקט, ואז אני יכול לרשום למה הדבר הזה שווה. זה שווה ל-H זה שווה ל-H בר בריבוע, כי זה היחידות הנכונות. האיבר J1 זה שוב, זה אופרטור שפועל על 1. אז מה זה נותן? זה נותן J1, J1 פלוס 1. זה J2, אז זה פועל על 2, אז זה נותן את המספר ב-J הקטן עכשיו, J2, J2 פלוס 1. ופה יש את הרכיבי Z, זה פלוס 2. תשימו לב שזה פה מכפלה, אז זה פועל על זה, זה פועל על זה. זה J1 כפול J2. כפול המצב שלא השתנה. J1, J1. J2, J2. עכשיו צריך לראות שהדבר הזה, כל המקדמים האלה, שווה למקדמים, שווה לדבר הזה. הדבר היחיד שאתה מוכיח זה שהערכים העצמיים זה לא יש לך אותו מצב עצמי. אני מראה ש... אתה שואל האם זה שלם או מה בדיוק השאלה? כלומר, אני מניח פה אכן יחידות. כלומר, אני מניח שאם
אני יודע את אני יודע את המצבים העצמיים של הדבר הזה שאני רושם אותם ככה. אני מראה שהמצב העצמי אני מראה ככה, אני מראה שהאופרטור שאני מפעיל עליו פה J בריבוע ו-JZ בריבוע שפועל על המצב הזה, אני יודע מה הוא נותן. אני מראה שיש מצב אחר שהוא בדיוק אותו דבר כמו המצב הזה, ולכן אני טוען ששני המצבים האלה הם זהים. אתה יכול עכשיו לבוא ולהגיד האם קיים עוד איזשהו ניוון במערכת, כלומר מצב נוסף. מצב נוסף לא ייתכן לפחות פה, מכיוון שאם אתה מקבל את כללי החיבור של אנטנה הזוויתית, שאני מודה שלא הוכחתי אותם בצורה ריגורוזית, רק הראיתי לך, כי המצב היחיד שקיים עם M ואנטנה הזוויתית כזה הוא המצב הזה. כלומר, אתה לא יכול לבנות עוד מצב, נגיד את זה בדרך השלילה. נניח שעכשיו אתה רוצה, אני אתן ככה, ש-J1 ו-J2 חייבים להיות ה-J1 ו-J2 המקסימליים פה ב-M1 וב-M2 כדי לקבל את האנטנה הזוויתי JZ הכללי, ולכן החבר'ה האלה לא יכולים להיות פחות מ-J1 ו-J2. לא יכול להיות פה, נגיד ש-J1 פה הוא 10, לא יכול להיות פה 9, נכון? כי זה המצב המקסימלי, ולכן זה גם פתרון יחיד, ולא יכול להיות עוד מצבים שלא לקחתי אותם בחשבון. אוקיי, אז עכשיו פשוט צריך לבדוק שזה צריך לצאת שווה לזה, ואם זה לא נכון, מה זה אומר? זה אומר שחייתי פה בעל נברא, זה צריך לצאת את הפתרון הנכון. אז פה אנחנו, בוא נראה, זה קל לראות, כן? יש לכם, איך אנחנו, אפשר לפתוח את זה לדוגמה. יש לכם פה ככה, J1, אוקיי, J1 בריבוע, פלוס J1, פלוס J2 בריבוע, פלוס J2, פלוס J1, J2. ואילו פה יש J1 בריבוע שמתאים לדבר הזה, J2 בריבוע שמתאים לדבר הזה, J1 פלוס J2 שמתאים לשני אלה, ועוד J1 כפול J2, ו-J2 כפול J1 שייתן לי את השתיים הזה. לכן זה נכון, זה אומר שהדבר הזה והדבר הזה הם אותו דבר. אז כל הדבר הזה אני יכול לרשום ככה, ולכן הוכחתי שזה המצב. אבל זה היה פשוט מאוד. כל מה שעשיתי פה זה דברים שראיתם, בעצם עשינו את זה בחצי בחצי, ורק עכשיו עשיתי את זה בקצת יותר כללי, ב-J1 ו-J2 כלליים. אז יש לי מצב אחד, אז אוקיי, מצאנו אחד, אבל יש הרבה כאלה, דוגמה בדוגמאות שאמרנו היו 12 מצבים, אז מצאנו אחד ואת הכי קל, אז אנחנו אומרים ככה ש-J1 פלוס J2, J1 פלוס J2 שווה ל-J1, J1, J2. J2, שוב זה חלקיק 2, זה חלקיק 1, זה המערכת. שניהם ביחד. ואיכשהו שזה החיבור הכי פשוט, כי אתם רואים פה ש-J1 ועוד J2, זה יוצא לי J1 פלוס J2, ו-J1 פלוס J2 גם יוצא לי. זה כאילו כמעט קלאסי הייתי אומר, כי מה זה אומר שיש לי ככה, זה הכל המערכת, יש לי אנטנה זוויתית J של כל המערכת, שזה שורש של J בריבוע, שזה שורש של, זה H בר, J1 פלוס J2, J1 פלוס J2 פלוס 1, אם רוצים לדייק, זה האנטנה הזוויתית של כל המערכת, ולידו יש JZ, זה H, J1 פלוס J2. אז אתם יודעים שכשהמספרים קוונטיים הם גדולים, אז האנטנה הזוויתי הכללי הוא אותו דבר כמו JZ, ושהם קטנים, יש לנו אפקטים קוונטיים, יש לנו אי ודאויות, זה שאנחנו יודעים את בכיוון Z, עדיין יש לנו רכיבים בכיוון X ו-Y, כי הם לא חילופיים. אז זה האנטנה הזוויתי הכללי של המערכת, זה ההיתר שלו, זה שווה לפי. זה מה שאנחנו מתארים, למצב שפה יש לנו שני חלקיקים, אחד, HJ1,
אז זה ה-JZ1, והיתר J1, J1 פלוס 1. לכן אני מצייר את החץ הזה טיפה יותר גדול, פלוס, פשוט בצורה ציורית, אותו דבר, אז, אוקיי, זה J בריבוע של חלקים 1, וזה פה יהיה JZ2, J בריבוע של חלקים 2, שהוא H בר J2, זה H בר J2, J2 פלוס 1. זה מה שזה מתאר, אז אתם רואים שבמובן מסוים, לפחות ה-JZ הוא מאוד טריוויאלי, אם ה-J1 ו-J2 מאוד גדולים, אז גם זה מתחבר בצורה פשוטה, אבל זה מה שאנחנו מתארים פה, אבל שוב, על המטרה שלנו היא לא לתאר את המצב הזה, זה מצב הכי פשוט. אז עכשיו השאלה איך אנחנו ממשיכים. אז עכשיו, איך אנחנו יכולים למצוא עוד מצב, בלי ללחסן מטריצה? אנחנו הולכים אחד-אחד, ככה, זאת השיטה בעצם. התחלנו במשהו פשוט, ועכשיו, אוקיי, עבדנו, מצאנו משהו פשוט, היה לנו מזל, אז מה השלב הבא? אם היה לנו מזל עד עכשיו, בוא נמשיך עוד קצת, כן? זה בדיוק ככה. זה לא שיטה בשלב זה ריגורוסית, אפשר לעשות את זה בצורה יותר ריגורוסית, אבל אין סוף. נו, אז יש לי מצב אחד, שביטאתי את המערכת, מצב המערכת, מכפלה של שני מצבים של החלקיקים, אז איך אני יכול עכשיו למצוא עוד מצב? להפעיל J מינוס. זה כמו הסיפור הזה על הילד ששלח איזשהו מטטה קסום, להביא לו מים, ואז הוא חתך אותו, ואז בא עוד מטטה, ועוד פה אנחנו ככה לאט לאט נכפיל את המצבים שלנו, זה ילך להסתבר. אז להפעיל J מינוס, ומה J מינוס יעשה לנו, אז עבדנו עם מצב JJ, מה יקרה שאני אפעל פה על J מינוס? אני יורד בסולם פעם אחת, את J מינוס 1, אבל אז אני גם צריך להפעיל אותו על הצד השני של המשוואה, אז גם פה זה יתחיל לרדת, ואז אני אקבל את JJ מינוס כקומבינציה ליניארית של כל מיני מצבים שעכשיו אנחנו נמצא אותם. ואחרי שעשינו את זה פעם אחת, נוכל לעשות את זה עוד ועוד ועוד פעמים. האם ככה נוכל למצוא את כל המצבים האפשריים של JVM? התשובה היא לא, למה? מה הפעולה הזאת עושה? רק על ה-M. היא רק מורידה את ה-M, ואנחנו צריכים אחרי זה למצוא שיטה לרדת גם ב-J. לא רק לרדת ב-M. אז ב-M זה קל. פשוט נפעל עם J מינוס, ואז אנחנו מקבלים. מה אנחנו יכולים לקבל מפה? בשיטה הזאת יש לנו פה J1 פלוס J2, J1 פלוס J2, זה היה מזה, עכשיו אני אפעל עם J מינוס, זה ירד במינוס 1, אני יכול לרדת ככה למטה, עד למינוס J1 מינוס J2, זה הרבה מצבים אבל לא כולם, אז אנחנו נרד רק שלב אחד בסולם, כי השיטה אחרי זה תהיה ברורה, לפחות כל עוד ש-J גדול קבוע. יש תנאי נרמול על כל המערכת, כן? אז הערך שלה, המוחלט שלהם בריבוע, סכום על כל המקדמים האלה, צריך לתת לי אחד. לכן כל אחד, הערך מוחלט בריבוע, הוא יותר קטן מאחד. כן, זה מה שאמרתי קודם, אני יכול במקום J1 פלוס J2 ומינוס J1 מינוס J2 ולאז לעלות עם J פלוס, זה אותו דבר. אנחנו לא ניכנס לכל הפרטים, אבל באופן עקרוני זה שקול לחלוטין. אז השלב א', עכשיו בעצם, עד עכשיו זה היה ניחוש, ועכשיו שלב א', אז השיטה היא כזאת, אנחנו מפעילים J מינוס על המצב JJ, זה נותן לנו JJ מינוס 1, ש...
שוב, J מינוס עם קוב, אז האופרטור J מינוס שפועל על J, J מינוס. עכשיו עוד פעם, נפעל עם J מינוס על J, J מינוס 1, זה ייתן לנו J, J מינוס 2, וכולי וכולי וכולי, עד שנגיע ל-J מינוס J, ושם נעצר, כי אם נפעיל עוד פעם את J מינוס, אנחנו נראה מתחת למה שמותר, זה ייתן לנו 0 בגלל המקדם הזה שכידוע, אז אנחנו מקבלים פה שתי J גדול פלוס 1 מצבים, שבו J קבוע, ואני משנה בעצם את המספר קוונטי N. אז בוא נגיע ל-J1 מינוס 2, J. למה אני יכול להגיע? אתה לא נמצא ב-S. אתה יכול לתת את הערכים של N של J. כן, כתבתי J מינוס J. שלוש נקודות עד J מינוס J. מתחת לזה אני לא יכול לרדת. אז בוא ניישם את השיטה הזאת. אז אני צריך אופרטור J מינוס שפועל ככה, J1 פלוס J2, J1 פלוס J2, ושוב, זה המערכת שלי, מורכבת משני חלקיקים, בגלל שזה, יש לנו רק קט אחד, זה שווה למה? זה שווה ל-J1 מינוס פלוס J2 מינוס J1 פלוס J2, J1 פלוס J2, ועכשיו נכתוב את הדבר הזה, בכוונה אני עושה את זה קצת לאט, באמצעות מה שכתוב פה זה J1 אופרטור מינוס פלוס J2 אופרטור מינוס, שפועל על המצב הזה שהוכחתי מקודם שהוא מצב J1, J1, J2, J2. זה שני חלקיקים נקרא לזה. זה חלקיק א', זה חלקיק ב'. עכשיו אתם רואים, אנחנו יודעים לפעול עם J מינוס משני סדרי המשוואה. ש-J מינוס פועל על J'ים הגדולים, שזה זה, ו-M'ים גדולים, שזה זה, אז אנחנו יודעים בדיוק מה קורה. וש-J1 פועל על הדבר הזה, אז אני גם יודע מה קורה, כי זה פועל על זה, וזה פועל על זה. ולכן אני יודע להפעיל את שני צדי המשוואה. מצד אחד, יש לי את המצבים המקוריים עם ה-J הקטנים, מצד שני זה בעצם ה-J'ים הגדולים, ואז אני אקבל מצב חדש, שיהיה בבוטה כקומבינציה ליניארית של מצבים האלה, המיקרוסקופים נקרא להם. כן, היה לך שאלה או שאלה נתעלה? למה את מה שכתבת באמצע? רק להזכיר לכם מה זה J1, J מינוס. הוא קומבינציה ליניארית פשוטה של J1 מינוס, זה J, מה זה J1 מינוס? J1 מינוס, זה, כאן בעצם אתם מבינים את הפירוש של זה, זה פועל רק על זה, ו-J2 מינוס זה פועל רק על הדבר הזה. האחד והשתיים זה אינדקסים לשני חלקיקים. והיה לי הרבה חלקיקים, היה לי עוד יותר אינדקסים. אחד, שתיים, זה אינדקסים של חלקיקים. טוב, אז בואו נעשה את זה. אז J מינוס, שהוא כל המערכת, אופרטור J1 פלוס J2, J1 פלוס J2, למה זה שווה? קודם כל H בר, כי זה היחידות הנכונות. ואז יש לי J1 פלוס J2, J1 פלוס J2 פלוס 1. זה פשוט ה-J, J פלוס 1 שמופיע לי פה. פחות, זה עם סימן מינוס שם, אז יש לי ככה, J1 פלוס J2, J1 פלוס J2 מינוס 1. תזכירו לעצמכם שהדבר הזה זה J, J פלוס 1,
הדבר הזה זה M, M מינוס 1. שמתאים לנוסחה, תסנו אותה לנוסחה הזאת. זה J1, J2, J1 פלוס J2, אבל עכשיו אני שמח, יש לי פה מינוס 1, אז זה המצב החדש. שאני עדיין, שאותו אני מחפש לבטא כקומבינציה ליניארית של הדברים האלה. אוקיי, אז עכשיו אתם רואים פה שיש לי פה קצת אלגברה. לדוגמה, יש לי J1 פלוס J2, J1 פלוס J2, ופה יש לי J1 פלוס J2, J1 פלוס J2. אז זה כמובן, זה ייעלם, הריבועים האלה של J1 פלוס J2, והדבר הזה שווה ל-H שורש 2, J1 פלוס J2, J1, J2, פלוס J1 פלוס J2, מינוס 1. פשוט פישטתי לי את הביטוי שקיים פה. אז זה מצד אחד. מצד שני, יש לי J מינוס 1 פלוס J מינוס 2, שזה J מינוס באופן כללי, שפועל על מה? על מה שכבר מצאתי בשלב הראשון, בניחוש המוסכר הראשוני שלי, זה J1, J1, פה אני מדבר על שני חלקיקים בעצם, J2, J2, זה חלקיק אחד עם J1 והיטל J1, חלקיק 2 עם J2 והיטל J2. אז זה שווה לככה ל-H bar, זה אותו תרגיל כמו שהיה קודם, רק במקום J1 פלוס J2, יש לי עכשיו פה J1, ופה יש לי J2, אז ייתן לי אותו דבר, ככה, שורש 2J1, אז המקדמים, תבטרו לי עליהם, בסדר? תבדקו את זה בבית, אם זה נכון. אז פה שהפעלתי על J1, אז זה J1, J1 מינוס 1, כי עכשיו אני פועל עם J מינוס, אז אני רק מוריד את, את המצב M. כלומר, המספרים האלה של ה-J לא משתנים בכל הפעולה הזאת. מה שמשתנה זה כמובן רק ה-N'ים, שזה אלה. זה קבוע, J1, J1, פה J2, J2, פלוש H בר שורש 2, J2, J1, J1, J2, ועכשיו פעלתי על J2, זה יורד. ואל תחשבו שבפעם הראשונה עשיתי את זה כל כך מהר, פשוט עשיתי את זה כל כך הרבה פעמים שזה הולך לי מהר. יש לי גם פה כתוב לי פעולה במחברת, וזה נכון. אז פה ירדתי באחד, את זה השארתי קבוע, פה ירדתי בשני, השארתי את זה קבוע, ופה יש לי J2, J1 במקדמים, שזה דומה למקדם הזה. ועכשיו אני צריך להגיד שהדבר הזה שווה לדבר הזה. אז במה אני צריך לחלק את שני המשוואות האלה? אני רוצה את הדבר הזה, ואני צריך לחלק אותו בפקטור הזה. אז תראו לזה א', זה ב', אז נחלק את א' וב' בפקטור שבו אני נמצא מקדימה. זה איזה שהם מספרים, אז נחלץ את המצב החדש שלי, J1, זה חיבור של ליטוש זוויתי, J1 פלוס J2 מינוס 1 שווה לדבר הבא, וכאן אני מאוד מאוד מאושר, כי מצאתי מצב חדש, שורש, ככה J1, J1 מינוס 1, J2, J2, פלוס J2, J1 פלוס J2, שורש J1, J1,
J2 J2 מינוס 1. כמובן שפה הנחתי ש-J2 הוא לא, כן, אני מניח פה שזה לא 0 ב-0 או משהו כזה, כן? אני שלא מחבר 0 ב-0, אבל זה טריוויאלי. זה מצב חדש שקיבלנו אותו, רק אחד מיני רבים כמובן, ואתם ראיתם דוגמה לכך בשיעור הקודם. זה מה שהצלחנו להשיג על ידי לחסוד המטריצה, שחיברנו חצי וחצי. לדוגמה, J1 שווה חצי, J2 שווה חצי. אז יש לי פה מצב חדש, אני צריך פשוט לרשום את חצי ועוד חצי, כמה זה? זה 1. זה J1, זה חצי ועוד חצי פחות 1 זה 0. שוב, זה מצבי JM גדולים, זה מצב 1 שקראנו לו, זה היה אחד המצבים בטריפלט, מה שקראנו, שבו M שווה ל-0. מישהו זוכר איך זה נראה? לא זוכרים, אבל עכשיו אני יכול לרשום את זה, פה זה J1, חצי, חצי ועוד חצי זה 1, אז זה שורש 2. חצי מינוס חצי, חצי פלוס חצי, כי אתם רואים פה חצי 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 פחות 1, פלוס חצי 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 מינוס חצי. זה בדיוק מה שהיה בשיעור הקודם על הלוח. אז אנחנו זרקנו את האינדקסים האלה של ה-J, אז היה לי, אפשר לסמן את זה גם בדרך אחרת, לדוגמה down up plus up down, נחלק לשורש 2. למה? כי כשאני מחבר חצי וחצי, אז אתם רואים שהאינדקס הזה חצי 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 וחצי הוא לא רלוונטי, כי שניהם בעלי אינדקס J כללי חצי. רק כשאני מחבר כאן במקרה הכללי, ה-J1 לא חייב להיות שווה ל-J2, ולכן אני לא חייב בדוגמה הזאת לציין את החצי פה, כל עוד שאני זוכר שהוא מדובר בחיבור של חצי וחצי. אז מה שיש לי פה זה ספין אחד כלפי מטה, וזה הכוונה בהיתן של הספין לכיוון זה כלפי מטה, השני בכיוון ההפוך, ופה אתה מחליף את התפקיד שלהם ככה שפונקציית הגל באופן כללי היא סימטרית. את הדבר הזה איך קיבלנו בשיעור הקודם? על ידי לחסום מטריצה, ופה אנחנו מקבלים את זה ישירות. אפשר להגיד שזה שקול לחסום מטריצה. עכשיו אתם מבינים כמובן מה יקרה שאני אפעל על הדבר הזה, לדוגמה עם עוד פעם עם J מינוס. כשאני אפעל עם J מינוס, זה ירד לי למינוס 1, ואז מה שישאר לי אחרי שאני אעשה את הפעולה הזאת זה שני ספינים כלפי מטה. ואז שני ספינים כלפי מטה נותנים לי 1 מינוס 1. אז לסיכום ביניים, לא צריך לסכם, זה ברור, כדי לסכם. אז עכשיו אנחנו נקרא לנוסחה הזאת, נקרא לה ג'. עכשיו אנחנו רוצים למצוא עוד מצבים. מה אנחנו רוצים לעשות עכשיו? אנחנו רוצים למצוא מצבים שבהם J משתנה. מה עכשיו? אז בואו נעשה עכשיו הפסקה של 10 דקות, זה אותו דבר כמו התנע הזוויתי האורביטלי, כי J1 פלוס J2 מינוס 1 שווה ל-J1 פלוס J2 מינוס 1.
למה אני בוחר שההיטל יהיה אותו דבר, זה ברור, כי אנחנו יודעים כבר, אם אני מוצא את המצב הזה, אז אני יודע עכשיו איך להמשיך, ואיך להתחיל לרדת פה ביחידות של אחד, כלפי מטה על ידי ההפעלה של ג'י לינוס, את זה אני לא אעשה, את זה כבר עשינו, אבל אנחנו רוצים עכשיו פשוט למצוא מה זה הדבר הזה. אבל ג'י הסימלי, כן, זה לא יכול להיות רק J1 ועוד J2 או J1 פחות J2? פה, אתה מדבר על החלק הזה של ה-J. השמאלי, כן. לא, אז אנחנו הסברנו בתחילת השיעור, ובואו נעשה את זה דרך דוגמה, שאם אתה מחבר לדוגמה חמישה חצאים בחצי, אז יש לך חמישה חצאים פלוס חצי מבחינת ה-J, וחמישה חצאים מינוס חצי. כן. אז ה-J הזה מתחיל מהמצב הגבוה יותר ויורד עד ה-J1 מינוס J2 ערך מוחלט, אתה לא יודע מה יותר גדול, ושם אתה נתקע. מי אמר שיש לך את המצב הזה של 1 או 2, של J1 או J2 פלוס 1? איתו, יש לך חמישה חצאים ושלושה חצאים. עכשיו אנחנו נמצא את המצב הזה ונראה שהוא מתאים לדבר הזה. ה-J1 זה רק שתי חצאים, רק שתי חצאים. זהו, מה זאת אומרת רק שני ג'י? זה המצב של כל המערכת. עכשיו אני רוצה לכתוב את זה בקומבינציה ליניארית ש-J1M1 כפול J2M2 ואז כל מיני קומבינציות של M1 ו-M2. זה כולל. לא, יש עוד מצבים. בוודאי שיש עוד מצבים J. אבל זה יהיה תלוי כבר בערכים הספציפיים של J1 ו-J2. אוקיי, זה דווקא אני אומר. אז הסברתי, J1 פחות J2, זה היה בשיעור הקודם ובדוגמה, ערך מוחלט. אז אם J2 גדול מ-J1, אז זה J2 פחות J1. אנחנו לא נרד יותר ב-J, כי אחרי שאנחנו יורדים ב-J בשלב אחד, עכשיו אנחנו נרד ב-J, אז אתם יכולים להכיל את זה, לרדת מפה לעוד מצב ועוד מצב, אבל אי אפשר לרדת עד אינסוף, וזה לא כמו ה-M שברור לאיך אתם יורדים. אז כאן אתם יכולים לרדת עוד, אבל זה יהיה כבר תלוי בערכים של J1 ו-J2. אבל אנחנו נעצור פה. אני מבין שהאנטנה הזוויתי של כל המערכת M, של כל המערכת, אז אם אתם רוצים MZ, זה J1 פלוס J2 מינוס 1. ואיך אני יכול לקבל את האנטנה הזוויתי ההיטל הזה. כדי לקבל את ההיטל הזה, יש לי רק שני אפשרויות מבחינת MZ, מבחינת ההיטל של כל אחד מהחלקיקים האלה בנפרד. זה ייתכן בשני האפשרויות הבאות. ככה, או M1 שווה J1 מינוס 1, ו-J ו-M2 שווה ל-J2, או M1 שווה ל-J1, M2 שווה ל-J2 מינוס 1. מצבים אחרים, אם אני ירד יותר ב-M1 או ירד יותר ב-M2, הסכום שלהם לא ייתן לי את הסכום הזה. אז אם אני ארד פה במינוס 2, אני לא יכול למצוא משהו שייתן לי את הסכום הזה ביחד. כי שוב, כי מה שאני עושה פה, אני משתמש בעובדה שהדבר הזה שווה M1Z פלוס M2Z. וזה נובע מזה בעצם, ממה זה נובע, אני לא ממש מוכיח, כי הראיתי לכם את זה כבר, ש-JZ של כל המערכת הוא קומבינציה ליניארית של J1Z ועוד J2Z. ולכן המספר הקוונטי MZ הוא פשוט סכימה פשוטה של שני הרכיבים של חלקיק א' וחלקיק ב', ולכן רק שתי אלה אפשריים, בגלל ש-M1 ו-M2 הם חסומים, אני לא יכול לקבל M2 יותר גדול מ-J2, ואני לא יכול לקבל M1 יותר גדול מ-J1, ובנוסף הם שלמים, ולכן אלה שני האפשרויות היחידות. לכן אני יכול לרשום את המצב הזה כקומבינציה ליניארית, ש-J1 פלוס J2 מינוס 1, שוב, זה של כל המערכת J1 פלוס J2 פחות 1, כי קומבינציה ליניארית כזאת תזכרו J1, שזה האנטנה הזוויתי
של כל החלקיקים, J1 ו-J2 הם קבועים בבעיה הזאת. הדבר היחיד שאני יכול לשנות פה זה את ה-N'ים, ואני אבחר פה שתי מקדמים, אז ככה, זה יהיה, אני כאן מקדם הזה Alpha, J1, J1, זה יהיה J2, זה חייב להיות J2 מינוס 1, שזה מתאים למצב השני פה שכתבתי, ו-Alpha אני לא יודע מהו, אבל זה בדיוק מה שאני מחפש, זה בעצם נותן לי את המקדם גודל, ואז זה עוד מקדם שאני קורא לו כרגע בטא, והוא יהיה J1, J1 מינוס 1, J2, J2. ושוב אתם רואים שהסכום של ה-M'ים נותן לי את ה-M הנדרש הכללי בצד הזה, ולכן הקומבינציות האלה, ועכשיו אני צריך לקבוע את אלפא ובטא. איך אתה יודע כאילו זה לא עוד קומבינציות, כי יכול להיות לך גם שהחלקיק השני למשל זה J2 מינוס 1, J2 מינוס 1 ואז הסכום שלהם הוא לא מה שכתוב פה. כל סכום אחר שתחשוב עליו לא ייתן לי את הסכום של התנא הזוויתי שאני מסתכל על הספציפי עליו של כל המערכת. אז אתה חייב שמה שכתוב פה פלוס מה שכתוב פה ומה שכתוב פה פלוס מה שכתוב פה ייתן לי את הדבר הזה. אתה מחבר כל J בנפרד וכל M בנפרד וזה חייב לתת לך את ה-J וה-M כאילו הכללים. לא, J, J זה יותר מסובך מ-M. J, האופרטור הוא J בריבוע. ולכן החיבור הוא לא פשוט. ה-M הם פשוטים מכיוון שהאופרטור שמתאים למספר קוונטי M JZ ו-J1Z ועוד J2Z ולכן אתה תמיד מחבר אותם בצורה פשוטה וזה הראיתי מקודם על הלוח. לא, אז אני אומר בסדר גמור, את ה-M תשאיר אותו דבר, נניח יש לך הראשון J1, J1, לא, J2, J2 אוקיי, אבל תזכור את הכללים של הבעיה. בבעיה הזאת אני מקבע את אלה, זה, הדברים האלה לא משתנים. אני שואל, את השאלה הפיזיקלית שאנחנו כל הזמן עובדים עליה היא בהינתן חלקיק א' עם תנא זוויתי אורביטלי שקראתי לו J1, לדוגמה ספין 1 זה J1 שווה 1 ו-J2 שווה משהו, נגיד J2 שווה 300 אלה קבועים לכל אורך הדרך, לדוגמה חיבור חצי וחצי, אותם אני לא יכול לשנות כי אני צריך להכניס משהו לבעיה כדי להוציא משהו. אם אתה רוצה לשנות את זה, אז כמובן, אבל פה אני מדבר על חיבור תנא זוויתי של חלקיק אחד עם ספין מסוים, חלקיק אחר עם ספין מסוים, הכוונה ל-J מסוימים, ה-M יכולים להיות כל דבר, וכו' וכו'. אז אלה קבועים שלא משתנים, ולכן אני, יש לי פה בחירה הזאת. הנוסחה הזאת בוא נקרא רגע ד' ועכשיו אני צריך לקבוע את אלפא ובטא, ואז למעשה אנחנו סיימנו, אחרי זה אני יכול להתחיל לעבוד עם J מינוסים, ואחרי זה להכליל את זה עוד ועוד. אז איך אני אקבע את אלפא ובטא? אז קודם כל אני רואה שקיים מצב דומה. מה זה מצב דומה? מצב שמקיים אותם קומבינציות ליניאריות, כמו המצב הזה, וזה המצב הזה ג' שמצאנו קודם. אם אתם תשימו לב, יש לי פה מצב נוסף, שעם אותם, כמובן לא אותם מקדמים, אבל אותם איברים. ולכן, אני אדרוש את הדברים הבאים, א', מצב, אבל קודם כל אני אשים לב, שמצב ג' וד' הינם קומבינציות ליניאריות, של אותם מצבים מיקרוסקופיים נקרא להם. מיקרוסקופיים הכוונה שלי מצבים שמתארים את חלקיק 1 ו-2. המקרוסקופי זה כל המערכת, זה JM גדול, המיקרוסקופי זה וכולי, כלומר קומבינציות של J1, J1, J2, J2 מינוס 1 ו-J1, J1 מינוס 1 J2, J2. אז אחרי שאני שם לב מה, איך אני יכול להתחיל לקבוע את ה-Alpha ובטא, מה אני צריך לדרוש?
אנחנו נדרוש שמצבים אלו, הכוונה באלו, אלו שמתוארים בדלת וגים, שני המצבים, יהיו אורתוגונליים. מה עוד אני צריך לדרוש? אני אדרוש שאלפא בריבוע פלוס בטא בריבוע שווה ל-1. זה פשוט מרמול. יש עוד דרישה שהיא מוסכמה ולא חייבים לעבוד לפיה. זה המוסכמה של קלבש וגורדן. אנחנו ניקח את אלפא ובטא כממשיים. הדרישות האלה עד כדי פלוס או מינוס אחד, מכפלה של כל פונקציות הגל, כי זה כמו מכפלה של פאזה של כל פונקציות הגל, קובעים במפורש מה הם אלפא ובטא, כמו שנראה עכשיו. וזה קל מאוד. אז בואו נגדיר את זה בקיצור. זה קאט, ועכשיו אתם מודיעים לי שבסמסטר הקודם נקרא לדבר הזה מצב ג', ולמצב הזה נקרא מצב ד'. אתה לא חייב לקחת אותם כממשיים, אבל אנחנו רוצים לבטא אותם כאיזשהו סכום, קומבינציות ליניאריות. אנחנו לא חייבים לקחת אותם כממשיים, אבל בטבלאות שאני הולך לחלק לך, בטבלאות של קלבש וגורדן, לוקחים אותם כממשיים. אתה יכול לשאול מה המשמעות אם אני לא אקח את זה כממשיים או משהו כזה. אתה יכול. אתה יכול להגדיר עוד פאזה, זה לא נקבע במקלוטן, זה לא נקבע, זה נקבע לפאזה בין אלפא ולבטא. אז אתה יכול להוסיף עוד פאזה שהיא שרירותית, שהיא תקבע לדוגמה על ידי תנאי התחלה שלך של המערכת. אוקיי? אז בואו נעשה את זה. אז אנחנו צריכים לדרוש מה זה האורתוגונליות. האורתוגונליות זה לדוגמת ג' ד'. עכשיו אתם רואים את היעילות של ברקטים, כמו שאני למדנו בשיעור הסמסטר הקודם. אז למה הדבר הזה שווה? זה צריך לתת, קודם כל, זה צריך לתת לי אפס, זה אורתוגונליות. מצד שני זה נותן לי אלפא כפול הדבר הזה. לא, זה אלפא, סליחה, כפול הדבר הזה, כי אתם רואים שזה המצב ה... נכון, אז יש לי אלפא כפול שורש J2, J1 פלוס J2. כי שוב, המצב הזה והמצב הזה, כשאני עושה להם ברקט, זה נותן לי 1. המצב הזה עם המצב הזה נותן לי 0. ועוד בטא, J1, J1 פלוס 2. אלפא, אני אבחר אותו פשוט כמינוס הדבר הזה, ובטא זה מינוס הדבר הזה, אז כמובן הסכום הזה ייתן לי 0. אז אלפא זה ייבחר מינוס J1, J1 פלוס J2, ובטא J2, J1 פלוס J2. ומכאן קל לראות שאלפא בריבוע פלוס בטא בריבוע שווה ל-1. כשאני מעלה את זה בריבוע, אז יהיה לי J1, ופה יהיה לי J1 פלוס J2, ופה יש לי אותו דבר J1 פלוס J2, פלוס J2, זה יותר נותן לי 1. אז ופה, אוקיי, פה אני מחליף את הסימנים. למה? כי בא לי. אני יכול להחליף ביניהם, זה בחירה. זה מה שאמרתי קודם, שאני יכול לבחור
הפאזה של כל פונקציית הגל החדשה, כראות עיניי, אין בו, יש פה שרירותיות מסוימת בבחירת הסימן של כל פונקציית הגל. חוץ משני הפתרונות האלה, יש עוד פתרונות שרים לאלפא בבטא? במסגרת החוקים האלה לא, זה הכל, אבל שוב, אני יכול להחליף ביניהם או לקבוע שזה מינוס וזה פלוס וזה. לא, אתה רואה שזה משפט טריוויאלי, כן, אלפא ובטא וכו'. אז מה המצב שקיבלנו? ככה זה J1 פלוס J2 מינוס 1, זה שוב, שכל המערכת JN, אז ירדנו ב-J פעם במספר 1, J1 פלוס J2 מינוס 1, כמובן פה לא יכול להיות 0 כי ה-M לא יכול להיות יותר גדול מה-J, זה שווה קומבינציה הליניארית הבאה, אלפא זה הדבר הזה, אז יש לנו ככה J1, J1, J2, J2 מינוס 1, כפול אלפא, שורש J1, J1 פלוס J2, מינוס J2, J1 פלוס J2, J1, J1 מינוס 1, J2, נמחיש את זה באמצעות דוגמה. דוגמה תהיה חצי חצי. דוגמה J1 שווה J2 שווה חצי. אז מה יש לנו פה? לספין הכחול של המערכת יש לנו חצי ועוד חצי פחות 1 זה 0, חצי ועוד חצי פחות 1 זה 0. אז המצב 0-0, שהוא היה קרוי מצב סינגלט בשיעור הקודם, המצב הזה כבר נמצא. זה שווה לחצי לחלק לחצי ועוד חצי, זה שורש 2. ופה יש לי חצי חצי, חצי מינוס חצי, מינוס, זה המינוס הזה, שהוא יהיה אורתוגונלי למצב שנמצא בטריפלט, שגם לא יש את האפס כאן, חצי מינוס חצי, חצי חצי. שוב, זה קיבלנו את התוצאה הזאת כבר בשיעור הקודם על ידי נחסום מטריצה 4 על 4, פה לא ממש נחסמתי, אבל כמובן מה שעשיתי פה זה פעולה שקולה, שהיתרון שלה ברור שאני יכול לעשות את זה עכשיו לגבי כל J1 ו-J2 באופן כללי, וכך לפתור את הבעיה באופן עקרוני. אני לא אומר שזה לגמרי פשוט טריוויאלי בשלב זה, אבל זה פחות נראה כאפשרי, אפשר להמשיך לעבוד בצורה הזאת. כמובן שמה שיקרה, הפעולה הזאת לקחה מצב שאתה בעצם התחלנו ממצב ש-J1 פלוס J2, J1 פלוס J2, זה היה ניתן על ידי מצב יחיד. עכשיו ירדנו ב-J, קיבלנו שני מצבים בתור התחלה. נפעל עם J מינוס, עכשיו זה נקבל מפה באופן עקרוני 4 מצבים, ייתכן שחלקם זהים. אז הסיבוכיות הולכת וגדלה ככל שאני יורד, במיוחד ב-J, לרדת ב-N, זה לא מסובך במיוחד. אז השלב הבא זה לעשות אותו דבר, אבל אז יהיה לי יותר קומבינציות ליניאריות שנותנים לי בסך הכל J1 פלוס J2 מינוס 2. זה יהיה יותר קומבינציות,
ועכשיו יהיה צריך לדרוש אורתוגונליות, לא לכל מיני מצבים שקיימים גם ב-J'ים הכלליים, J1 פלוס J2 כלליים, J וגם ב-J'ים האלה. זה פה, לא, זה היה המצב הקודם. אז יהיה לה, בקיצור שאני ארד פה J1, J2 למינוס 2, שאני אעשה אותו פעולה, יהיה לי דרישה לאורתוגונליות ליותר מצבים, כי גם מהמצבים עם J1 פלוס J2 מינוס 1 שעכשיו מצאנו, וגם עם J1 פלוס J2 שווה המצב הזה. אז הדרישה לאורתוגונליות וכל הדברים האלה הולכת ומסתבכת, אבל ברגע שאתם מצליחים לפתור את זה, אתם מסוגלים לפתור. אני לא אומר שזה ניתן לפתור עד אינסוף, אבל זה הרבה יותר פשוט מללחסן מטריצות. אז בסיכום של כל הדבר הזה, פיתחנו שיטה כללית, למציאת מקדמי ליבש גורדן, והנקודה שאינה דורשת נחסון מטריצות גדולות, למרות שזה ברור שזה אותו דבר. כלומר, ברגע שהצלחנו בשיטה הזאת, אז אפשר גם לנחסן את המטריצות הגדולות. זה לא שזה בלתי אפשרי, אבל זו פשוט שיטה, אז אי אפשר להגיד. בחירת פאזה, קביעת C ממשי, נדרשת להגדרת הבעיה. כלומר, לקבוע באופן חד-חד ערכי דווקא את המקדמים הספציפיים של מקדם, אנחנו קובעים את הפאזה של כל המקדמים האלה וקובעים אותם כממשיים. וזה חשוב בטבלאות שאני עוד מעט אחלק אותה. מצבי J, זה להדגיש כי זה נשאר הרבה פעמים, זה J1 פלוס J2 שיורד עד J1 מינוס J2 בערך מוחלט. אז אם J2 יותר גדול מ-J1 זה יהיה תלוי. במצבי M תמיד מ-J1 פלוס J2 עד למינוס J1 פלוס J2. פה אני אחלק לכם טבלה שלקחתי מהאינטרנט, אולי זה חולק לכם גם בשיעור, בתרגיל, אני לא זוכר, יכול להיות. לא מוכמה, אז אולי אני אחלקו לכם עוד פעם, אז לא נורא. פה יש טבלאות עם כל המקדמים האלה. ולוקח זמן מסוים כדי להבין את הנוטציה של מה כתוב פה. אז אני אשאיר לכם את זה כתרגיל אינטלקטואלי להבין מה כתוב פה. ואנחנו רק נדבר על החצי והחצי, שזו הבעיה שצריכה להיות מוכרת לנו. אז קודם כל, אם תסתכלו פה מצד ימין, אז הוא מסביר בטבלה הזאת איך לקרוא את זה. זה טבלה כזאת שלמעלה יש J גדול ו-M גדול, ובצד שמאל יש M1 ו-M2, וכתוב coefficients. אז שיטת הקריאה של הטבלה הזאת היא בצורה הזאת. לדוגמה, תסתכלו על הבלוק, על הבלוק הזה, יש לכם 1-1, זה הבלוק של החצי-חצי. 1 פלוס חצי, פלוס חצי. אז קוראים את זה בצורה הזאת, אז אתם רואים שיש לכם קווים עבים, אז יש לכם כאלה ריבועים, אחרי זה יש עוד ריבוע, וזה לא ריבוע, סליחה, איך אני אקרא לה? זה אל הפוך, כן? אל מרה, ועוד אל מרה, ועוד אל מרה.
אז יש לכם את הריבועים האלה, אבל אם אני אתרכז, לא ריבועים, האלים ההפוכים האלה, אם אני אתרכז רק על הראשון, על 1, 1, 1, פלוס 1, פלוס 1, ותסתכלו על האינדקסים, אז אתם רואים מה שיש לי פה, זה 1, 1, זה המצב ה-JM הכללי, אז זה אותו דבר כמו להגיד, את הדבר הפשוט הבא, שזה חצי, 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 חצי. שהאחד הזה זה המקדם שמופיע פה, אז פה יש לי כפול אחד, אז זה טריוויאלי פה. ותשימו לב שהמקדמים, הוא כותב את זה פה למעלה באותיות הקטנות, מדומר, הוא כותב פה למעלה מינוס 8 לחלק ל-15, זה בעצם מינוס שורש 8 לחלק ל-15, בגלל שאף אחד לא רוצה לכתוב כל כך הרבה שורשים. אז בצורה הזאת אתם קוראים ככה, JM מקדמים, ופה המצבים, וכל אחד מהם מתאים רק החצי חצי, אז פה זה J1, J2, ואילו פה בפנים זה רק ה-M'ים כתובים. אז שוב, לוקח קצת זמן להבין מה הטבלה הזאת אומרת, המסר שלי יותר פשוט, שקיימות כאלה טבלאות, שבהם אתם יכולים לדוגמה לבדוק את שיעורי הבית שלכם, אם אתם מבינים, אם אתם יודעים לקרוא את הטבלאות האלה, זה דורש קצת מאמץ וקצת קצת מחשבה. אוקיי, אז בזה אנחנו נסיים את החיבור של קן הזוויתי, ומה שאנחנו רוצים עכשיו לעשות זה לעבור במעבר חד לנושא חדש, שזה הקירוב הקוואזי קלאסי. אז אנחנו נתחיל עם זה עכשיו. זה אנחנו נתחיל עכשיו, ואולי נסיים בשבוע הבא. אחת הבעיות היותר מעניינות במכניקה קוונטית זה להבין טוב איך המכניקה הקוונטית נותנת לנו בחזרה את העולם הקלאסי. כלומר, התמונות הן באמת כל כך שונות, תמונה של גלים, תמונה של פונקציות גל במרחב, תחשבו על חלקיק בתוך איזשהו בור, פוטנציאל או אוסילטור הרמוני, שאפשר להגיד שכדי ללמוד מכניקה קוונטית אתה צריך לעשות ריסט לראש ולשכוח בעצם ממה שקורה בעולם הקלאסי ולהתחיל הכל מחדש, להתחיל את כל הפיור שלך מחדש, את כל ההבנה שלך מחדש, זה מה שעשינו בסמסטר הקודם. בסמסטר הקודם אנחנו התייחסנו קצת לבעיה הזאת והזכרנו בקצרה בדינמיקה של משוואת שרדינגר, כלומר עבור משוואת שרדינגר התלויה בזמן, והראינו מה שנקרא חוקי ארנפסט. חוקי ארנפסט הם חוקים שדומים במבנה שלהם למשוואות ניוטון ומתארים את הממוצעים. הקירוב הקוואזי קלאסי, כמו שנלמד עכשיו, לא יהיה קשור לדינמיקה. כלומר, משוואת ניוטון היא משוואה דינמית, שבו יש לך את הכוח שווה MA, אז יש לך דינמיקה, תלות בזמן. אנחנו רוצים את הגירוב הקוואזי קלאסי בשביל מטרה אחרת לחלוטין, לראות את הקשר בין העולם הקלאסי לעולם הקוונטי, כאשר אני מדבר על מצבים סטציונליים של משוואת שרדינגר. כלומר, אני אדבר רק על משוואת שרדינגר הבלתי תלויה בזמן. אז אני רוצה איכשהו לקרב ולהסביר מה הכוונה, ובשלב זה אנחנו רק נקרב את זה, אנחנו רק נסביר עכשיו במילים מה הקשרים בכלל בין העולם הקוונטי. יש לי איזושהי המילטוניאן, יש לי פונקציית גל,
זה יהיה גם בממד אחד לצורך הפשטות, כי זה יהיה מסובך מספיק. יש לי אנרגיה, ואני רוצה לחשב את רמות האנרגיה של החלקיק, ואני טוען שבגבול מסוים, יש איזשהו גבול שהפיזיקאים אוהבים לקרוא לו קוואזי קלאסי, שבו הפונקציות גל מתנהגות באופן קוואזי. מה זה קוואזי? דומה לקלאסי. עכשיו, זה נשמע בהתחלה כדבר מופרך, כי איך ייתכן שפונקציות גל תתנהג כמו משהו קלאסי? זה נשמע עולם והיפוכו כבלתי אפשרי. אז התיאוריה הזאת באופן כללי היא תיאוריה באמת עמוקה, שדורשת הרבה קריאה. זה לא דבר לגמרי פשוט ואינטואיטיבי, ולכן זה נלמד רק בסמסטר השני. זה קיים בהרבה ספרים, אבל לא בכל הספרים. לדוגמה, בכל אנרג'י זה לא קיים בכלל. אז הספרים שזה קיים בהם זה ליבוף, מרצבכר, ולנדאו ליפשיץ. וכאן זה נמצא בפרק 7, כאן זה בפרק 7 וכאן זה בפרק 7. אבל זה לפחות בהוצאות שלי יש, אז יכול להיות שעם השנים זה ישתנה, אבל תמצאו את הקרוב הקוואזי קלאסי. זה באמת תיאוריה מורכבת, אתה צריך ממש לקרוא וכדי להבין אותה לעומק, זה לא דבר פשוט. היא כל כך מורכבת שיש לה שתי שמות. השם השני של זה, זה WKB. אז הרבה מאוד פעמים תשמעו את המילים קירוב WKB, זה על שם שלושה אנשים, ונצל, קרמרס ובריל-וואן. אלה פיזיקאים דווקא. אנחנו, אני מקווה בשעה הקרובה, אנחנו נתחיל לדון מה זה באמת הקירוב הקוואזי קלאסי, אבל לפני זה אנחנו רק רוצים להתחיל לקבל איזושהי הערכה מה הכוונה בכלל, מה הכוונה להיבטים קלאסיים בפונקציות גל סטציונרית. מתי זה יכול לקרות, מה זה אומר, איפה אנחנו יכולים לחשוב בכלל שיש משהו קלאסי בפונקציות גל שמתחבא ועושה קוקו, ואנחנו צריכים אחרי זה לכתוב את המשוואות כדי להוציא אותה. אז הכוונה, וזה הוזכר בסמסטר הקודם, אז אנחנו נתחיל דרך דוגמה. אז אנחנו נסתכל על דוגמה שאתם כבר מכירים אותה, וזו דוגמה שאפשר לפתור אותה. עכשיו, והדוגמה היא פוטנציאל הרמוני. אני ציירתי פה פוטנציאל הרמוני. אז אנחנו יודעים למצוא את פונקציית הגל, פאי, בתוך הפוטנציאל הרמוני. עושים את זה עם פולינום ימית, המעטפת גאוסיאנית, אנחנו יודעים את הכל על הבעיה הזאת. לפחות באופן פורמלי אנחנו יכולים לרשום את כל רמות האנרגיה, אנחנו יודעים שרמות האנרגיה, הרמה הנמוכה זה H בר אומגה לחלק ל-2, ואחרי זה יש רמות שהמרווח ביניהם H בר אומגה, תלוי בקבוע הקפיץ או במגזרת השנייה של הפוטנציאל בנקודה הזאת. אז אנחנו יודעים הכל, גם על התנועה הקלאסית, באופן קלאסי אנחנו יודעים שהחלקיק ינוע פה הלוך ושוב, הלוך ושוב, כמו קפיץ, תנועת קפיץ. אז על הבעיה הזאת אנחנו יודעים הכל. עכשיו, כמובן, אין המטרה שלנו לפתור בעיות שאותם אנחנו מבינים היטב. המטרה שלנו בסופו של דבר היא כמובן לבנות פתרונות, או למצוא פתרונות למשוואת שרדינגר, עבור פוטנציאלים, שאנחנו לא יודעים לפתור במדויק, שזה כמעט כל הפוטנציאלים, חוץ מהפוטנציאל הזה ואטום המימן ועוד כמה פוטנציאלים מאוד פשוטים. אז עכשיו אנחנו צריכים גם לשנות את ההנחה שלכם שאנחנו יודעים לפתור משהו. האמת המראה היא שרוב הדברים אנחנו לא מסוגלים לפתור, אבל בקירובים מסוימים אנחנו מסוגלים לפתור הכל, וקירוב הקוואזי קלאסי הוא אחד הקירובים האלה. וזה מה שיהיה לאורך כל הקורס עכשיו ולמשך כמעט חודש וחצי, איך אנחנו מוצאים פתרונות מקורבים למשוואה שרדינגר, לבעיות שיותר קשורות למציאות מאשר משהו כמו איזשהו אוסילטור פשוט, כמו פוטנציאל הרמוני פשוט. אוקיי, אז נניח שפתרנו את הבעיה הזאת, אנחנו פתרנו את הבעיה הזאת, או זה נמצא בכל ספר, אז אנחנו יכולים להתחיל להסתכל על הפתרונות של הבעיה, ואנחנו יכולים להסתכל על רמות האנרגיה, כמו שאמרנו, בכפונטתות,
ומצב היסוד נראה כמו משהו כזה, אז זה פאי אפס איקס בריבוע. זה נראה כמו גאוסיאן, זה מצב היסוד. האפס פה זה אינדקס של מספרים קוונטיים שהולכים מ-n שווה ל-0 עד לאינסוף. זה האינדקס של רמות האנרגיה. אז פה יש לי חצי h בר אומגה, אז כאן n שווה ל-0. בדבר הזה אין שום דבר קלאס אני טוען, להפך, זה אנחנו נקרא יותר מאוחר מצב קוונטי. מצב היסוד הוא ממש קוונטי, ככל שהאנרגיה יותר נמוכה, אנחנו נראה עכשיו ונסביר באיזשהו אופן, המצב הזה הוא קוונטי. אותו לא נתאר באמצעות הקירוב הזה קוואזי קלאסי. מה שמעניין אותי זה מצבים עבור n גדול גדול מאחד. אם אני אצייר את הפתרונות האלה, הציון שלי כמובן יהיה גרוע, אז אני מצייר בהתחלה את הפוטנציאל. אני פשוט הבאתי לכם צילום מליבו של הפתרון הזה. ומה אני בעצם מצייר? זה, הוא מצייר. אנחנו נצייר על הפוטנציאל ההרמוני בצורה איך... לא מדויקת, זה לא כל כך מעניין אותי. פאי n ערך מוחלט בריבוע. שזה מה? זה הסיכוי שלי למצוא את החלקיק בסביבה קטנה של x, x פלוס דלתא x. וזה נראה משהו כזה. אני בכוונה אני אגזים את זה כדי שנוכל לדבר. זה לא ציור כמותי, אלא ציור איכותי שמנסה להסביר משהו. וכדי לבנות שיטה כל כך חזקה כמו ה-WKB הזה, הדבר הראשון זה צריך לעשות, לפחות פיזיקאים עושים את זה, זה לנסות להבין מה קורה בבעיה, ורק אחרי זה לבנות שיטת קירוב שתתאים למה שאני מתאר. אז כאן ציירתי את פאי n ערך מוחלט, כמובן הציור של ליבוב עולה על זה ל-n שיעור, אבל אנחנו יכולים להסתכל על כמה נקודות שהן ברורות שאני אחזור עליהן פה. קודם כל, יש פה איזשהו אזור מסוים, שאני יכול לקרוא לזה אזור קוונטי. אז אני הולך פה לאורך ציר X, הדבר הזה כאן זה ציר X. יש איזשהו אזור שאני אקרא לו אזור קוונטי. מה הכוונה פה באזור קוונטי? והמילים, צריך לבנות איזשהו אוצר מילים, אז מה הכוונה פה באזור קוונטי באמת? זה אזור אסור קלאסית, כלומר זה אזור שבו קיים מנהור לאזור אסור קלאסית. באופן יותר מדויק, יש לי פה איזושהי רמת אנרגיה מסוימת שתלויה ב-N הספציפי הזה. אז עבור אנרגיה מסוימת, באופן קלאסי, האנרגיה שמתאימה לבעיה הזאת היא N, באופן קלאסי, החלקיק שלי הולך וחוזר לפי חוקי ניוטון, הולך, פוגע פה, חוזר, הולך, חוזר, הולך, חוזר. אנחנו יכולים כמובן לרשום בדיוק איך המסלול נראה באמצעות פונקציות פשוטות של קוסינוס וסינוס. אז זה הפתרון של האוסילטור ההרמוני שלמדתם בתיכון, הולך וחוזר, הולך וחוזר. הוא לא יכול להיות, תלוי כמובן מה האנרגיה שלו, ככל שאני עולה באנרגיה, אז הוא כמובן יכול ללכת יותר רחוק לימין או שמאל, אבל תמיד יש לו נקודות פה ופה שאני אקרא להם x1 ו-x2, והנקודות האלה קוראים, איך נקרא להם? זה לא מפתיע, נקודות מפנה. אז החלקיק הולך וחוזר, הולך וחוזר באופן קלאסי. אז האזור האסור קוונטי הזה הוא אזור שאם אנחנו רוצים להגדיר אותו קצת יותר בצורה כמותית, זה אזור שבו החלקיק עם אותה אנרגיה לא יכול להימצא, ויש לי עדיין איזשהו סיכוי שדועך מהר מאוד, ככל שאני מתחיל פה ב-X, למצוא אותו פה באזור האסור הזה, שהוא לא יכול לחדור אליו באופן קלאסי, אם היה לו, הייתי משווה בין חלקי קלאסי לחלקי קוונטי.
האזור המרכזי זה אזור שהוא מותר קוונט, מותר קלאסית. כמובן פה בחזן יש לי עוד פעם, בגלל שזה בעיה סימטרית, זה אזור קוונטי. למה אנחנו משווים במודל הקלאסי? כי במודל הקלאסי אין לנו משהו שהוא, כאילו, אין לנו משהו שהוא לא דינמי. אנחנו יודעים את המיקום, אנחנו יודעים את התנה, אבל אנחנו רוצים לדעת שתהיה בזמן. עד עכשיו, עוד מעט אני אדבר גם השוואה קצת יותר עמוקה מזה, אבל שאלתי עכשיו את השאלה שאפילו לא צריכים לשאול אותה באופן קלאסי. לאנרגיה מסוימת, איזה ערכים אתה יכול למדוד בהם את X? מה התחום שלך? אז לאנרגיה מסוימת, באופן קלאסי, אתה יכול למצוא בין X1 ל-X2 שנקבע על פי האנרגיה. תראה באנרגיה, אתה יכול למצוא את החלקיק רק במתחם הזה. תעלה, תמצא פה. באופן קוונטי, באופן עקרוני, אתה יכול למצוא את החלקיק גם באינסוף, אבל הסיכוי לכך כמובן מאוד מאוד קטן. אז יש אזורים מסוימים שבו הם, אם תמדוד הרבה מדידות, אתה תמצא את החלקיק פה, למרות שאם החלקיק היה קלאסי, אז אתה לא היית יכול למצוא אותו. זה הכל, זה מה שזה אומר. זה אזור קוונטי במובן הזה, שאתה יכול למדוד ולמצוא את החלקיק שם, יש סיכוי, אולי קטן, אבל סופי, שהחלקיק יימצא שם, עוד שהוא באופן קלאסי הוא לא יכול למצוא. אז פה יש אזור שהוא מותר קלאסי, בואו נקרא לו יותר קלאסי. כל מה שאני מנסה להגיד לכם עכשיו זה כמובן במילים, אחרי זה אני צריך לכבד את זה יותר ויותר. הכל פה לפתח קצת את ההבנה. כשאנחנו מסתכלים על התמונה הזאת, ויותר טוב על התמונה שיש לכם, אתם רואים עוד כמה דברים. מה הדברים שזועקים לעין בפונקציית גל הזאת? אז יש שתי דברים. אחד זה הפיקים האלה, מה המשמעות שלהם, ויש עוד משהו שזועק, זה קצת פחות רואים, אבל תשימו לב שאתם חייבים לראות את הפרטים, אתם חייבים לחיות את הפונקציות גל. מה עוד שונה בין המרכז? אז כמובן יש את הצורה הכללית הזאת שיורדת, עוד מעט נסביר אותה. צפיפות שלה. בדיוק, התנודות, וזה נורא חשוב הדבר הזה. אז אתם תסתכלו טוב בציור, וניסיתי לצייר פה, באמצע, אני יכול להגיד שאורך הגל שלי באופן, אני לא מגדיר בדיוק מה זה אורך גל, אבל לא פעד מגדיר. כאן האורך הגל, מה הוא? קצר. אורך הגל, הכוונה היא פה, יש לי פה תנודה, ואני יכול למדוד את אורך גל, נגיד שהוא עולה ויורד. תשימו לב שזה לא אורך גל של חלקיק חופשי, שזה מספר, זה בעצם אורך גל שעכשיו אני צריך להגדיר אותו, לא הגדרתי, רק הראיתי לכם בעין מה זה. למה? כי האורך גל הזה הוא משתנה במרחב. אז לא הגדרתי אותו בכלל, אני לא אומר מה זה, אם אתם רוצים אורך גל במרכאות, אנחנו צריכים לקמת את זה, אבל זה כמובן מה שיצא מהקירוב, אז אנחנו צריכים לעבוד עכשיו ולנסות להבין מה זה אומר. אבל בעין, אם אתה שואל ילד בן 3, אתה מראה לו את התמונות האלה, אז הוא אומר לך פה, מספר התנודות הוא גדול, זה אומר במילים אורך גל קצר, ואילו בקצוות תשימו לב, המרחק בין הפיקים אם אתם רוצים, הולך וגדל, אז אורך גל יותר ארוך. אז כאן, אורך גל מתארך. אז באזורים האלה, כמובן, ובסוף, פה באזור הקוונטי, בכלל אין לי גל, אלא יש לי משהו שדועך. תשימו לב שבמצב שקראתי לו קוונטי, שאין נמוך, אין בכלל, אין תנודה. אתה שואל את ילד, הנה זה גל, זה משהו שמתנודד כזה, הנה, פה יש לך אורך גל, בדבר הזה, מה אורך הגל? אולי אין סוף, כי אין לך תנודות בכלל. ולכן הדבר הזה, במובן הזה, במובן ויזואלי, הייתי אומר, הדבר הזה כאן יש לו איזשהו אורך גל קצר, והוא מתארך שאני יוצא פה ב-X. שאני הולך לאזורים היותר קוונטיים. אז אורך גל קצר באיזשהו מובן, לא, אני לא אומר עכשיו קצר באופן יחסי למה אורך גל קצר, זה נמצא באזור הקלאסי,
זה אומר שאומגה קצר במובן מסוים, באיזה מובן, אחר כך ההתנהגות היא יותר קלאסית, אבל ומה זה אורגל? אז אוקיי, אז עכשיו לפני שנגדיר אורגל, יש פה עוד נקודה. אז עוד מעט, אוקיי, בוא נגדיר מה זה אורגל. באופן כללי יש לנו, שוב, זה לא הגדרה, זה הצעה, בדרך לחשוב על זה, יש לנו אורגל זה H לחלק ל-P, רק שעכשיו P זה יהיה לא מספר קוונטי, אלא P בעצם הקלאסי, התנא הקלאסי. זה אמר לנו אדון דה ברולי, והוא זכה בפרס נובל. הוא אמר את זה לגבי המהות החומרית, אבל הוא אמר את זה לא P כפונקציה של X, אלא רק P, תנא של חלקיק חופשי. אז עכשיו אני אלך צעד אחד קטן אחרי דה ברולי ואני אגיד למדה שווה, אז זה למדה של X, כאילו למדה שמשתנה במרחב, הצעה להגדיר את זה, לקוות את זה קצת יותר, זה H לחלק ל-PX. ומה זה PX? זה הכל באופן קלאסי, זה H שתי M E מינוס BX. שורש. למה? כי E פחות VX, מה זה? זה P בריבוע לחלק ל-2M. ה-2M כפול הדבר הזה זה 1 חלקי P של X. כאן יש לי V של X, אצל דברולי זה לא היה, אז הכל היה בסדר, פה יש לי V של X. וזה, נקרא לזה אורך גל לוקלי. מה קורה באזור האסור מבחינה קלאסית? אורך הגל, מה קורה לו? מה קורה לבקטור, לאורך גל? נהיה מדומה, שיעיד לנו אחרי הרבה מאמצים על דעיכות, פה במקום אוסילציות, שזה ברור. אז הדבר הזה, שזה המצאה שלנו, ואנחנו כרגע לגמרי לא מבינים האם זה מועיל או לא, עושה היגיון במובן הזה שפה זה ייתן לנו דעיכות כי זה יהפוך למשהו מרוכב. אם אני אעלה את זה, הכוונה E ב-I למדה כפול X, זה יגרום לנו לדעיכות, אז אולי כדאי להתחיל לחשוב על דברים כאלה. עוד דבר אנחנו רואים ש-E שווה ל-VX, שזה ה-turning points, אז זה H לחלק ל-0, אז למדה X הוא גדול, אז שאורך הגל הוא גדול, אז אתם רואים שבדיוק בטרנינג פוינטס אורך הגל הוא באמת גדול, כי פה הוא יתאפס בדיוק, הוא יהיה סוף בדיוק בנקודת פיתור, ואילו פה יהיה המקסימום, פה באמצע. אז זה משהו שאולי יועיל לנו בהמשך, נראה אחר כך, אנחנו מנסים רק שוב, רק להבין. עוד מה יש להסתכל על התמונה הזאת ולגזות ממנה כל מיני דברים שהם קלאסיים, זה למה יש לנו, תסתכלו בתמונה שלי, למה יש לנו פה P ופה P. אתם רוצים, הציור שלי באמת לא כל כך טוב, אני מצטער, יש לנו פה משהו כזה. מי זוכר למה? כן, אז החלקיק הקלאסי, מישהו הקשיב לי כבר בסמסטר הקודם. עכשיו אני צריך להסביר מה, כמו שמישהו כאן אמר, בחלקיק קלאסי יש מסלול, אז בכל רגע נתון יש לך בדיוק מקום של החלקיק, אז מה בכלל יש להשוות בין מסלול לבין פונקציית גל ערך מוחלט בריבוע? צריך שוב קצת דמיון, הדמיון ניתן לכם בסמסטר הקודם, ניתן אותו עוד פעם, כדי להגדיר בכלל הסתברות באופן קלאסי, אז אנחנו לוקחים את החלקיק ונותנים לו לנוע לפי חוקי ניוטון, והוא מסתובב פה, הלוך ושוב. כמובן, האנרגיה שבחרנו, הוא יכול להיות שהוא יתחיל פה, יתחיל פה, זה לא מעניין אותי איפה הוא יתחיל, הוא יתחיל איפשהו וילך ויחזור, ילך ויחזור, ילך ויחזור, לאורך הרבה מאוד זמן, ואז נניח שאני בא ואני דוגם את המיקום שלו בצורה אקראית, כלומר, בזמנים שמפולגים אקספוננציאלית, פעם פה, פעם שם, טק טק, באופן אקראי, נגיד בזמנים שבממוצע הרבה יותר גדולים מזמן המחזור אבל רנדומליים לחלוטין,
אז אני פעם אני אמדוד אותו פה, פעם אני אמדוד אותו פה, וכולי וכולי וכולי, וככה אני יכול לבנות את באופן עקרוני היסטוגרמה. אבל מה קורה לנו באופן קלאסי? כאן אנחנו יודעים המהירות נמוכה. זה היה לנו כמובן פה, ה-px קטן ב-turning point, בנקודת המפנה, לכן למדה היה גדול מאוד. אז כאן המהירות נמוכה, ואז אם אני אדגום את זה, אז דגימה אקראית, לא מגדיר את זה במדויק, אין צורך, תיתן התפלגות של מיקום. שזה יראה משהו כזה. כלומר, זה הטרנינג פוינט, x1, x2, זה הסיכוי שלי למצוא את החלקיק, או ההיסטוגרמות האלה, שאני אבנה פה בעצם מלבנים כאלה, ואני אבנה וזה יראה לי ככה, והפיק שיש פה, והפיק שיש פה, זה רק אומר לי, החלקיק שם, בנקודות משנה, היה יותר איטי, אז הוא שואב פה יותר זמן, ולכן אני אדגום אותו פה יותר פעמים, לעומת זאת פה באמצע הוא עובר נורא מהר, הוא עובר נורא מהר, ולכן הסיכוי שלי לדגום אותו פה באמצע הוא יותר קטן. ליבוב תורח והופך את הדברים האלה שהם מאוד ברורים בצורה אינטואיטיבית, תורח והופך את זה למשוואות. זה בעצם מה שאנחנו תמיד צריכים לעשות, ואני לא אעשה, אבל אם תראו פה מתחת התמונה שלו, classical probability density, p classical, זה משהו כזה כמו לורנציאן, עם התבדרויות ליד x0, x0 זה הטרנינג פוינט, פלוס ומינוס x0, אז יש לכם את הדבר היפה הזה שמתבדר ב-x0, אז הסיכוי שלכם ממש פה הולך לאינסוף, זה דבר יפה ולא לא לגמרי טריוויאלי. אנחנו רק רוצים להגיד שזה עולה שם חזק, שזה ברור, ולא ניכנס לכל התמונה הקלאסית. עכשיו זה בדיוק מה שמקבלים מהתמונה הזאת. אתם רואים פה את הפיק ופה את הפיק. זה דומה למה שקיבלנו בצורה קלאסית. וזה כמובן תלוי רק בעובדה שאני מסתכל פה על מספרים קוונטיים גבוהים. אז באופן קלאסי, הסיכוי הקלאסי הולך פה, אין את האוסילציות כמובן. אבל יש את הסיכוי הזה שעולה בצורה חזקה ליד הנקודות מפנה. כמובן הוא לא, הקלאסי לא יכול לתת לי את המיור, אבל במקום זה נותן לי את האינסופים האלה שלו, שזה הם גם מעניינים בפני עצמם. אז אנחנו רואים בפונקציית הגל, כאשר מספר הקוונטי N הוא גדול, איזושהי הגבלה לעולם הקלאסי. אז במספרים קוונטיים גבוהים, בעצם עבור x'ים מסוימים, הכוונה ב-x'ים מסוימים, שדוגמה ליד הטרנינג פוינט, אז אתם רואים את הנוסחה פה, היא מתבדרת ליד הטרנינג פוינט, כלומר הקו הישר, שזה הקירוב הקלאסי, הולך פה לאינסוף, הקו האמיתי הקוונטי לא מתבדר. אז במספרים קוונטיים גדולים, עבור x'ים מסוימים, כלומר באזורים הקלאסיים יותר, פיין של x, ערך מוחלט, מתנהג כמו סיכוי, נקרא לזה סיכוי קלאסי, שהסברתי מה המשמעות של סיכוי קלאסי, סיכוי דגימה של מיקום החלקיק שהדגימה נעשית באופן אקראי. אז אנחנו מתחילים להבין עכשיו, אנחנו הולכים להגדיר במדויק מה זה הקירוב ה-WQB. ואנחנו מבינים שכדי לבנות קירוב, שאני רוצה למצוא את פונקציית הגל ואת האנרגיות שלי, של המערכת הזאת, אני אצטרך לעבוד קשה מאוד. כי לא רק שאני צריך לעבוד לדוגמה רק ב-N'ים גדולים, אני צריך לחלק את המערכת, את הקורדינטה שלי x לאזורים שונים שבהם יש לי התנגדויות שונות, ואני צריך לתפור בין כל האזורים השונים כדי לקבל איזשהו קירוב. כי זה לא נכון לבוא ולהגיד
אינים גדולים, יש לי התנהגות דומה להתנהגות קלאסית. זה אינים גדולים, אבל ב-X הם מסוימים. וזה בהמשך יביא, כשאני רוצה להתערב בפונקציות הגל, אז אני צריך, בהתחלה לפחות אני אעבוד פה, באזור הקלאסי, באזורים האלה, והאזורים של המפנה, אנחנו כבר מרגישים שהם בעייתיים מאוד. לא משנה מה הקירוב שלנו, מה הקירוב הקלאסי, אבל אנחנו מבינים שהקירוב לא יכול להיות גלובלי לגבי כל פונקציות הגל, אם המטרה שלי היא למצוא פונקציית גל מקורבת, יהיה הבדל אם אני אעבוד באזור הזה, באזור של הטרנינג פוינט או באזור האמצעי פה. זה המסר שאני מנסה להגיד, ואתם תראו את זה יותר ויותר בהמשך, שנתקל בבעיות האלה שנפתור את נפתור את הבעיה במדויק. אבל אז אתה אף פעם תקבל את האזור המינימום. בטח שאני אקבל, אבל אני צריך לחשוב. הנקודה שלי פה היא שצריך לחשוב קצת אחרת פה, קצת אחרת פה וקצת אחרת פה. הפיזיקה של הבעיה היא שונה בכל אחד מהאזורים. אחרי זה צריך לחבר בין כל האזורים. ולכן הבעיה לא טריוויאלית. ברגע שאתה מבין את הקושי, אם אתה לא מתייאש, מה שקורה להרבה אנשים, אתה מנסה לחפש פתרון, אבל אתה מבין שהסוגי פתרון שלך יהיו שונים בכל אזור. זה הכל, נגיד, זאת הפיזיקה, אז אין מה לעשות. whatever is the solution is, זה יהיה פה התנהגויות אחרות במרחב, כי זה אנחנו מבינים עכשיו, אפילו מעכשיו. אותה התנהגות, דרך אגב, כמובן מוצאים, לדוגמה, לא דווקא לחלקיק בפוטנציאל הרמוני, לדוגמה, לחלקיק בקופסה אינסופית. אז קופסה אינסופית. שוב, באלים גדולים גדולים מאחד, אז יש לי, כשאני אצייר פיין ערך מוחלט, אז אתם יודעים שהפתרונות הם מסוג סינוס, שמתאפס פה בנקודות המפנה. אז יש לי, אוקיי, זה ערך מוחלט בריבוע, יש לי משהו כזה. לעומת, נגיד, N שווה ל-1, שהוא מצב כזה. עכשיו, אם אני ממצע פה, וכמובן יש לי אוסילציות, אז יש נקודות קטנות מאוד, נקודות, אז זה כמובן קטנות. יש לי נקודות שבהן הסיכוי למצוא את החלקיק הוא אפס, אבל אם אני אחשוב על זה בצורה של מדידה, שבו אני יכול למדוד לא בתוך נקודות, אלא בתוך אינטרוולים קטנים, ונגיד באינטרוולים האלה יש לי הרבה תנודות, אז הסיכוי שלי למצוא את החלקיק במדידה יהיה אחיד בתוך כל המערכת. וזה כמובן הסיכוי הקלאסי שלי, כי החלקיק פה בפנים נע באותה מהירות, והופך את המהירות שלו, נע באותה מהירות והופך, ולכן אני מקבל את הסינוסים האלה, הסיכויים האחידים, חוץ מהתנודות המאוד מאוד מהירות, שאין מאוד מאוד גדול, אז אני מקבל את התמונה הקלאסית. אז הדבר הזה, זה תמונה קלאסית, שוב, שבא להמדוד בצורה אקראית, את מיקום החלקיק כל שנה נגיד, באיזושהי התפלגות, אז אני אקבל משהו אחיד, כל פעם אני אמצא אותו בצורה אחידה, וזה אותו דבר. כמובן שפה זה מצב קוונטי, בכל המובנים שהסברתי קודם. אני אחזור את זה עוד פעם. אחד, כאן אתם רואים אורך גל קצר, עכשיו נגיד בהשוואה לדבר הזה לא, אז כאן זה אורך גל קצר. לכן האזור הזה הוא יותר תמונה קלאסית. כאן אורך הגל אין לי תנודות, אז אורך הגל הוא אינסופי. אז תשימו לב שהבעיה הזאת והבעיה שם הן שונות לגמרי. למה בבעיה של האוסילטור הרמוני, היה לי אזורים שונים במרחב, שבהם היה לי אזור קלאסי, אזור עם מנהור, אזור נקודות מפנה, שכל אחד מהם מתנהג בצורה אחרת. פה אין לי את האזורים האלה, וזה נובע מסיבה מאוד פשוטה שהפוטנציאל פה בחוץ הוא אינסוף, ולכן אני מגיע ממש לתמונה הקלאסית ככל שאני עולה בהן. אבל אני יכול להשוות בין מצב כזה שהוא יותר קלאסי במובן הזה שאורך הגל שלי הוא קצר יותר ככל שאני עולה בהן, לעומת המצב הזה, שיותר קוונטי, שפה אין לי תנודות, ואז את הדבר הזה אני לא מסוגל להסביר
באמצעות שיקולים קלאסיים פשוטים של חלקיק שנהלוך בשורת פה בפנים. אז המסר של כל זה שהמכניקה הקלאסית מתחבאת יפה בתוך פונקציות הגל, וקשה לראות אותה. ולכן אנחנו נבנה עכשיו איזושהי שיטה שנקרא לה שיטה קוואזי קלאסית שתקדים את הדברים האלה, שהמטרה שלה היא בסופו של דבר למצוא קירוב לפונקציית הגל ולאנרגיה, כאשר המספרים הקוונטיים הם גבוהים, שיקרבו את הפונקציית גל המדויקת, שאותה אני לעולם לא יכול למצוא, אם הפוטנציאל שלי הוא יותר מסובך מפוטנציאל הרמוני או פוטנציאל ריבועי. זה המטרה שלנו. אנחנו נעשה את זה, ואז אנחנו נצא עכשיו להפסקה, ואז כדי למצוא קירוב, מה אני צריך לעשות? אולי זו פעם ראשונה שאתם נתקלים בקירוב. אז אנחנו רוצים שוב למצוא קירוב לאנרגיות ולפונקציות הגל עבור פוטנציאל כללי שמספרים הקוונטיים הם גבוהים. כשאני עושה קירוב, מה הדבר הראשון שאני צריך לזהות? מה צריך לעשות שאתה מקרב משהו למשהו? מה אפשר את השאלה ניסיתי להגדיר, אולי זה לא מוגדר היטב, נגדיר אותה ללוח עוד, אבל מה זה מה אפשר להוריד? כאילו, איברים, מה? לא יודע בדיוק מה אתה מתכוון להוריד, כי אני לא יודע מה להוסיף, אבל להוריד מה ממה, אבל... אולי אתם מתכוונים לזה, אני לא יודע מה אתם מתכוונים למה אתה מקרב. זה, אני חושב שזו תשובה מתמטית. כדי לקרב משהו, דבר ראשון תמיד צריך להגיד לי, מהו הפרמטר הקטן שיש לי בבעיה שבאמצעותו אני מקרב דברים? כן? אם אני מבין משהו, אז מתי אני צופה לדוגמה התנהגות קלאסית? אז מה הפרמטר שאני יודע שלא קיים בכלל בעולם הקלאסי? יפה, H-bar. אז אנחנו גם יודעים ש-H-bar, אוקיי, זה תלוי ביחידות כמובן, אנחנו יכולים לקחת אותו כפרמטר הקטן שלנו, זה נעשה אחרי הפסקה. אנחנו נשתמש ב-H-bar, וזה יהיה הקירוב הקוואזי קלאסי, כי היה איזשהו פרמטר קטן שבו אתה עושה איזשהו פיתוח. ולכל בעיית קירוב, זאת הבעיית קירוב הראשונה שאנחנו נעשה, תמיד יהיה איזשהו פרמטר קטן. זה יכול להיות חוסר ליניאריות קטן לעומת חלק אחר של הבעיה של ליניארי וכו' וכו'. אז אנחנו יודעים איכשהו באינטואיציה שלנו, או WKB, ונצל, קרמז ובילואן, ידעו שהעולם הקלאסי חייב איכשהו לצוץ מתי ש-H הוא 0, כי בעצם לשוות ניוטון אין לנו H, אז אנחנו נשתמש ב-H באיזשהו מובן כאיזשהו פרמטר שבו נעשה איזשהו פיתוח. זה יהיה הפרמטר הקטן, ומה זה בדיוק אומר, אז בואו נצא עכשיו להפסקה, ואחרי ההפסקה אנחנו נתחיל בקירוב עצמו.